תרשים, בעצם, לפני שאני בכלל ניגש לשאלות, אני אתחיל קודם כל מלהקל אותו. אז אנחנו רואים, דבר ראשון, מה התרשים מתאר? הוא מתאר את תפוקת החלב שעז נותנת בליטרים, בהתחשב במשקל העז בקילוגרם בין 0 ל-50, ובקבוצת הגיל אליה העז משתייכת. אז זה מה שבעצם התרשים מתאר, תפוקת חלב של עיזים לפי כל מיני נתונים. עכשיו בואו נסתכל על הצירים. בציר ה-X אנחנו רואים תפוקת חלב, אמרו לנו כבר שזה בליטרים, אז נרשום לנו את זה. ובציר ה-Y אנחנו רואים שמוצג לנו משקל בקילוגרמים, אוקיי? בין 0 ל-50, כמו שהם אמרו פה. ויש לנו מקרא. אז המקרא זה בעצם החלק השלישי. אנחנו רואים שהצעירים הם באפור, מבוגרים הם במפוספס כזה, וקשישים הם בשחור. אומרים לנו גם שקבוצת הגיל של הצעירים, זה הקבוצות, נכון, מה שראינו. ויש לנו פה נתון שלוף, אז אנחנו לא צריכים לשלוף בעצמנו. לדוגמה, עז השייכת לקבוצת הקשישים, קשישים, שוקלת בין 30 ל-50, אוקיי, אנחנו רואים את זה, ומפיקה בין 7.5 ל-9 ליטרים של חלב. אוקיי, נניח שזה בדיוק על 9. זה מה שהם אומרים לנו פה. אוקיי, אז זו המשמעות של התרשים, בואו ניגש לשאלות. לגדליהו יש עז ששוקלת 40 קילוגרם, אז על מה אני מסתכל? קילוגרם, 40, זה אומר שהיא נמצאת פה, או פה, או פה. הוא מעוניין למקסם את תפוקת החלב שהיא מעניקה. מה עליו לעשות? אז להאכיל אותה כך שתעלה בעוד 10 קילוגרם, כלומר שתשקול 50 קילוגרם. אם היא תשקול 50 קילוגרם, אז זה אומר שהיא פה. ואנחנו רוצים שהיא תהיה ב-40 קילוגרם, כי ב-40 קילוגרם הסיכוי שלה, גם אם היא בקבוצת הקשישות וגם אם בקבוצת המבוגרות, זה להיות במקסימום. אז זה לא יעזור לי שהיא תשקול יותר. כי אם היא קשישה, אז היא תעשה תפוקה נמוכה יותר, ובקבוצה הזאת היא לא יכולה בכלל לעלות. לגרום לה להוריד 10 קילוגרם במשקל, זה גם לא ישפיע לטובה. גם מפה לפה לא נתקדם, וגם מפה לפה, אז אנחנו יכולים להגיע גם לכאן, ב-30 קילוגרם, לעומת 40, שזה רק זה, אז זה לא עובר. לוודא שהיא תישאר במשקלה הנוכחי, נשמע סביר, אנחנו רואים שזה מקסימלי בשני המקרים יכול להיות, ושתעלה עוד 20 קילוגרם, אנחנו לא יודעים איך זה ישפיע. תשובה מספר 3. שאלה 2, שואלים אותנו, מה מהבאים נכון בהכרח? אז, בוא נסתכל, ברגע שעז מתקדמת לקבוצת גיל חדשה ומבוגרת יותר, היא מספקת יותר חלב. אז בהסתכלות ככה כללית זה באמת נראה ככה, נכון? צעירות, תפוקת חלב נמוכה, מבוגרות, בינונית וקשישות גבוהה. אבל אנחנו רואים שיש פה איזושהי חפיפה. האזור הזה של החפיפה הוא בעייתי בשבילנו, כי יכול להיות שעז הייתה פה והתקדמה לקבוצת גיל המבוגרת יותר, אבל היא עברה לפה. אז לא בטוח שהיא מספקת יותר חלב, אז אני לא יודע שזה בהכרח. 2. ברגע שעז מתקדמת לקבוצת גיל חדשה ומבוגרת יותר, היא מספקת פחות חלב? ממש לא. אנחנו רואים את זה לפי המגמה הכללית. אין עיזים המתקדמות לקבוצת גיל חדשה ומבוגרת יותר, וממשיכות לספק אותה כמות של חלב. אז נכון שבין המבוגרות לקשישות אין דבר כזה, אבל בין הצעירות למבוגרות יש דבר כזה. אנחנו רואים, נגיד, יכול להיות שהייתה פה ועלתה ישר לפה. אז יש דבר כזה, תשובה 4 היא התשובה הנכונה, בואו נוודא את זה רק. יש עיזים המתקדמות לקבוצת גיל חדשה ומבוגרת יותר, ומתחילות לספק יותר חלב. כן, יש כאלה בוודאות, נכון? כי מפה לפה אני לא בוודאות יודע את זה, אבל מפה לפה אני בוודאות יודע את זה. כי כל אחת שהתקדמה לקבוצת גיל של הקשישות מספקת יותר חלב, תשובה 4. שאלה 3, האם נכון לומר שככל שעז עולה במשקל, גם תפוקת החלב שלה עולה? כלומר, ככל שהיא עולה פה, גם תפוקת החלב שלה עולה. אז אנחנו רואים שאין לנו פה
מתי זה היה קורה? מתי זה היה נכון להגיד? זה רק אם יש לנו איזשהו גרף לינארי כזה. אחרת, אני לא יכול לדעת, כי יכולה להיות עז שהפיקה ליטר, ועכשיו היא עלתה במשקל והתפוקה שלה יותר נמוכה. כנ"ל פה, כנ"ל פה. נכון, אם היא שקלה 40, אמרנו קודם בשאלה הראשונה, ועלתה ל-50, אז היא יכולה להפיק פחות. ולכן, זה לא נכון בכלל, בשום מצב, לא צעירות, לא מבוגרות ולא קשישות. אם היה לנו קבוצה שנראית ככה, רק אז יכולנו להגיד שזה נכון. שאלה אחרונה. ידוע כי בדיר של דני 3 קבוצות של עיזים, צעירות, מבוגרות וקשישות, וכי בכל קבוצה יש מספר שווה של עיזים. מה מהבאים נכון בוודאות? קבוצת הצעירות אינה מספקת את תפוקת החלב הגבוהה ביותר. אז בגלל שאנחנו יודעים שיש מספר שווה של עיזים בכל קבוצה, אז אנחנו יכולים אפילו לבחור, נגיד שתי עיזים בכל קבוצה, או עז אחת בכל קבוצה. אז אנחנו יודעים שבוודאות, אם העז הזאת היא מפה, זאת יכולה להיות מפה, אז היא לא מספקת יותר, אבל זאת במינימום מספקת 7.5 ליטרים, והיא במקסימום תספק 2.5 ליטרים. אנחנו יודעים בוודאות שהיא לא מספקת את תפוקת החלב הגבוהה ביותר, וזו התשובה הנכונה. בואו נפסול את שאר התשובות רק כדי להיות בטוחים. קבוצת הקשישות מספקת את תפוקת החלב הנמוכה ביותר? לא, אמרנו הרגע שהיא מספקת את תפוקת החלב הגבוהה ביותר כי יש מספר שווה. קבוצת המבוגרות מספקת את תפוקת החלב הגבוהה ביותר? לא, כי הקשישות מפיקות יותר. וקבוצת המבוגרות מספקת תפוקת חלב גבוהה יותר מאשר קבוצת הצעירות. אז שוב פעם, בואו נסתכל על הקבוצה הזאת כעז אחת, כי אני יודע שמספר העיזים שווה. אם יש לי עז אחת פה ועז אחת פה, אז לא בהכרח פה, במקרה הספציפי הזה, קבוצת המבוגרות מספקת פחות חלב מהצעירות, ולכן גם זו תשובה לא נכונה. תשובה מספר 1 היחידה שמתאימה.